אחים יקרים ואהובים, מה שלומכם? השם ישמח אתכם. היום נזכה לשמוע את השיעור השלישי מסדרת השיעורים שזכיתי לשמוע ולסכם הישר מפי קודשו של מורנו הרב ירום אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה. והיום נושא השיעור מעלתו של דוד המלך עליו השלום, כמעט חצות, שזכינו לשמוע בג' ניסן, וכמובן שהדברים תקפים לשאר ימות השנה. כידוע לכל, אומרת הגמרא שדוד המלך היה קם בחצות לילה, היה ישן מפחות מ-60 נשימות של סוס, היה קם ושואק הארי בשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. ושכר הקימה הזאת של דוד המלך זכה ונמשך עליו חוט של חסד ביום. והעניין של החוט של חסד, אחים יקרים, זה העניין שיש הרבה דברים רוחניים, שליליים, שרוצים למנוע את האדם מעבודת השם יתברך. פתאום קמים עליו כל מיני צרים, כל מיני אויבים, ולפעמים זה אויבי שמשי ביתו, לפעמים זה שכנים, ואתה פתאום לא יודע מה קורה איתך, מה הוא רוצה ממני, מה לא. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא מנסה אותך. ואחת הסגולות להיפטר מהדבר הזה, זה נקרא השכם והערב עליהם לבית המדרש, והם קלים מעליהם. יהודי שרוצה שכל הצרים האלה, ואין לנו מה לשנוא אותם, כי הכל זה בשליחות של הקדוש ברוך הוא לתיקון של האדם. זה להשכים בבוקר מוקדם, לקום ולהתאמץ. רק על תפילה נאמר, כל המאמץ כוחו בתפילה מלמטה, מאמצים כוחו מלמעלה. כל הצרים, שזה האויבים הרוחניים והגשמיים של האדם, הם מסתלקים לאדם בזכות השכמת הבוקר שלו, ובזכות שהוא מעריב בבית המדרש. תמיד נכנס ראשון ויוצא אחרון. ככה הוא מראה את האהבה ואת החיבה לקדוש ברוך הוא. וזו הזכות שהייתה לדוד המלך, רבותיי, והצרים והאויבים שהיו לדוד המלך, כן, הוא בעצמו אמר, רבו שונאי משערות ראשי. אם תספור את השערות שיש בראש שלך, לא משנה אם אתה חצי קרח, או עדיין נשארו לך כמה שערות בקרחת, אבל גם זה, השונאים של דוד המלך זה ודאי יותר מזה. אז תבינו איזה רדיפות הוא עבר, איזה רדיפות הוא עבר. מי לא רדף אותו, מבית ומחוץ, אבשלום הבן שלו, שאול חמיב, איזה דברים. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי, אמר דוד המלך. קוראים את זה בתהילים. לכן הביא פעם מורנו הרב בשיעור, שתראה, זה ספר תהילים, זה הספר הכי נפוץ, שלא משנה איזה עדה אתה, איזה צבע עור יש לך, איזה השקפות יש לך. אפילו נשיאים של חוץ לארץ, אובמה שבא לכותל, כן? בוש שבא לכותל, כולם, מזמור לדוד, אדוני רואי ליחסר. מה להם ולדוד המלך? אלא כיוון שדוד המלך עבר את הרדיפות האלה, השם נתן לו שכר. השכר שהדברי אלוקים חיים, שכשהוא ברח מכל האויבים שלו, וברח למדברות, והסתתר במערות, והכל, משם הוא זעק לקדוש ברוך הוא. זה נקרא, וביקשת משם את הוויה אלוקיך. מכל מקום שאדם נמצא, יכול לבקש את השם יתברך. אז מי לנו גדול מדוד המלך, רגל יריבית שבמרכבה, שלימד אותנו פה עם יסוד חשוב, שאדם שזוכה לקום בחצות לילה, זה סגולה קודם כל למטה גדינים. ברבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, יש לזה מעלה כמו פדיון נפש. יהודי שנמצא בצרה הולך נותן פדיון נפש לצדיק אמת, עושה לו פדיון. כמובן אם אתה מאמין בו, אתה לא מאמין, לא משנה כמה תיתן לו, זה לא יועיל. ולכן הדבר הזה של חצות לילה זה זמן ושעת רצון להמתיק את כל הדינים שיש מעל האדם, לבטל את כל הצרים, האויבים, הגשמיים והרוחניים מהאדם, שנזכה בעזרת השם להיות מחישי הגאולה ברחמים, נזכה לקום בחצות לילה, להודות ולשבח לשם יתברך, והקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ואת כל ישראל בקרוב, אמן כן יהי רצון.